מאות אלפים השתתפו במחאה החברתית שהחלה בקיץ האחרון ודרשו מהממשלה שתשקיע יותר בחינוך וברווחה. מעטים בלבד קישרו בין מדיניות ממשלות ישראל בשימור הכיבוש להידרדרות הסוציו-אקונומית בחברה הישראלית. אותם מעטים הושתקו על ידי מארגני המחאה. אבל המציאות הכלכלית והחברתית בישראל אינה מנותקת מהמציאות המדינית. דוקטור שלמה סבירסקי, כותב הדוח מחיר הכיבוש 2012, מציע כמה נתונים המצביעים על קשר ישיר בין המצב החברתי-כלכלי לשליטה הישראלית במיליוני פלסטינים. הכיבוש כרוך בהוצאות גדולות. אנחנו בדקנו את הנתונים מאז 1987, האינתיפאדה הראשונה, ועד היום. משרד הביטחון קיבל תוספת מצטברת של כמעט 50 מיליארד שקל אך ורק לצורך הדיכוי של ההתקוממות הפלסטינית. זה המון כסף, 50 מיליארד שקל זה שווה ערך לתקציב חינוך, בריאות ושיקון של שנה אחת. ועכשיו אנחנו גם שומעים לקראת תקציב 2013 שאין לממשלה כסף כדי לממן תקציב חינוך חינם לגילאי 3 ו-4. על אף הנתונים החד משמעיים, גם בהפגנות המחאה של 2012, שהחלו ברחבי הארץ בשבועות האחרונים, מדיניות הממשלה בגדה המערבית ובעזה כמעט אינה מוזכרת. פרופסור יוסי יונה, מראשי ועדת המומחים שהוקמה בעקבות מחאת הקיץ שעבר, מסביר למה לדעתו המחאה נגד הכיבוש לא השתלבה בהפגנות למען צדק חברתי. פרקטית ופוליטית, אני לא קורא את שני הדברים הללו, משום שאני לא רוצה שהמחאה תהיה בת ערובה של הנושא המדיני, כי יש לה גם את ההצדקה העצמאית, והכריכה של שני הדברים יחדיו יכולה להיות גם, אתם מבינים, יכולה להיות גם קצת מסוכנת לעניין, למאבק עצמו. כי הלגיטימציה שיש לממשלה הזו ולשלטון הזה לא יושבת על נושאים חברתיים כלכליים. היא לא יושבת על נושאים של כמה כסף אני מרוויח ומה החלוקה של המשאבים בישראל. היא יושבת על נושאים אחרים. נושאים שאם אנחנו לא נדע לקשור אותם באופן אינטליגנטי, באופן שיודע לדבר על האינטרסים של הקשירה ביניהם, באופן שיודע לדבר על האינטרס שלי כאזרח ישראלי, אנחנו לא נוכל להביא לשינוי בישראל. ובזמן שישראלים מתלבטים אם להזכיר את הכיבוש בהפגנות או לא, התושבים הפלסטינים בגדה המערבית וברצועת עזה ממשיכים להרגיש אותו על בשרם.